אהלן חבר'ה, אנחנו בחורף של שנת 2024, גלים לא משהו, אז החלטנו לעשות לכם סקירה על הביגוד חורף הכי טוב לגלישת גלים. בואו נתחיל, יש לנו פליז לעונות מעבר, או אם אנחנו רוצים מתחת לחליפה, איזו שכבה טרמית יותר מחממת, למי שהחליפה שלו לא עובדת כל כך. טיטניום, חומר מאוד מאוד מחמם, שומר על חום הגוף, לא לצאת החוצה, באמת מוצר מהפכני ומחמם. יש לנו חלק עליון מניאופרן, זה בעצם חליפה, רק החלק העליון שלה, לעונות מעבר, או כמו שאמרנו, מתחת לחליפה. לימים החמים יותר ולעונות המעבר, יש לנו את השורטי, 2 מילימטר, רגליים קצר, ידיים קצר, מאוד גמיש, מאוד חופשי. מוצר שהכנסנו בשנתיים האחרונות בגלל שיש לזה ביקוש מאוד גדול. גם שורטי, סאנסט, רגליים קצרות, ידיים ארוכות, 2 מילימטר או 3 מילימטר, קצת יותר מחמם מהשורטי, נותן לנו רנג' יותר רחב, גם לימים היותר קרים, וכמובן חליפה ארוכה, 3-2,